פעם בכמה זמן אני הולך להעביר מסר קולקטיבי המדבר אל כולנו כתודעה אחת מחוברת שנושמת יחד. אז מה שקיבלתי להעביר אליכם ואל עצמי למעשה זה שיהיו רגעים שבהם אנחנו נרגיש לבד ואפילו מנודים, כאילו אנחנו נמצאים באיזושהי בועה שלא רוקדת יחד עם אנשים נוספים שרוקדים בעצם. זה איזשהו ריקוד שכולנו רוקדים, אבל אנחנו רוקדים אותו אחרת. אז אנחנו מרגישים מנודים. הסיבה לכך היא שאנחנו כרגע נמצאים באיזושהי תוכנית שכרגע עושה את דרכה עבורנו, דרך היקום. זה הזמן שלנו לחשב את הצעדים שלנו עבורנו, עבור עצמנו. זה זמן שלנו להרגיש את עצמנו נוכחים במקום שלנו, להרגיש את הלב שלנו. התחושה של הלבד באה לומר לנו שאנחנו כרגע באיזושהי דרך מחפשים את עצמנו באופן אחר. באופן כזה שאנחנו לא רק מעניקים, אלא אנחנו גם מקבלים. אז מה שאנחנו עוברים זה תקופת מעבר עבורנו לחכות, להמתין, למצוא את הדרכים שלנו להיות מקובלים. לרוב השיטה היא להעניק. דווקא השיטה היא להעניק לאחר בצורה של חמלה, בצורה שמבינה יותר. ועם הזמן אנחנו נמצא את הדרך שמעניקה לנו. לרוב זה לא תהיה באותה הסביבה. כי אנחנו נהיה אלה שממלאים את הדלי ברגש של אדם אחר. כלומר, אנחנו אלה ששופכים את ליבנו, מבינים אותו ומכילים אותו. במקומות אחרים אנחנו נהיה אלה המחובקים, אלה המובנים. אנחנו נמצא את המקום שלנו בדרך אחרת, במקום אחר. אז הכל זה זמן. כרגע אנחנו מתבשלים למען עצמנו העתידי. זו איזושהי תקופה כמו לפני טיסה. אז אנחנו נמצאים כרגע בנמל התעופה, מחכים לטיסה שלנו. אז תדעו שאתם בדרך הנכונה. ותעניקו. ותרגישו את הלב שלכם. זו ההזדמנות. הלבד הוא הזדמנות עבורנו להיות מקובלים, להרשות לעצמנו לשתף. יום טוב.